שלום לכל המאמינים. האירועים שחווינו אנחנו בני ישראל בארצנו בחודשים האחרונים, האירועים הנקראים של 7 באוקטובר, הפגישו אותנו עם התקפה קשה מאוד וגם לא ראויה. התקפה זו נעשתה בשם האסלאם. הדבר הזה מחייב אותנו לחשיבה מחודשת על מערכת היחסים בין שתי הדתות שלנו. הרי אי אפשר שהדברים יישארו כפי שהיו. והגיע הזמן אולי שחכמי האסלאם קצת ישמעו מתוך היהדות מהי העמדה של היהדות ביחס לאסלאם. מתוך ההקשבה הזאת ייתכן גם שדברים ישתנו לטובה ויהיה שיתוף פעולה בין בני ישראל לבין בני ישמעאל.